שלום הרבי, ברכה על הרבה. אני ראש המועצה של אריאל, תודה רבה על הברכות של הרבי, להצלחה של הרבי בבחירות. אני הבאתי לרבי את הדגל. הבחירות למשך 4 שנים? 5 שנים. שהרבי נתן לי את הברכה. בבד התשפה הזאת שבינתיים יובים בשיר סתקינו, אף שזה הוא לא יגע בראש המועצה. והעצמאות שלו היה. זה עוד חברים בשורות טובות. זה בשביל הרבי. וזה בשביל בית חב"ד. עכשיו אני צריך לעבוד 5 שנים. הרבי אמר לי שאני צריך לעבוד 5 שנים. כן. אז אני מתחיל עם בית חב"ד. זה אני מבקש את הברכה של הרבי לבית חב"ד, לבנות אצלנו באריאל, שיהיה ספרייה, בית לילדים, חינוך, תורה. את המגרש כבר נתתי. כן. ועכשיו אני רק מבקש את הברכה של הרבי, על מנת שאני אוכל לגייס תרומות בשביל לבנות את הבית. עבור חב"ד, עבור הילדים, עבור החינוך. זו הצלחה רבה, ועדת ידע שהשם החייש שלו הוא שם של בית המקדש, בתנ"ך. אז עד תשתב ולאפס המקסימום בשביל שיבוא לבית המקדש במהירות בימינו ממש. יש לי רק לסיום שאלה אחת. שאלה אחת לרבק. אני רוצה 5 שנים להגדיל את אריאל ל-20,000 תושבים, מ-2,000 משפחות ל-5,000. איזה כיוון ללכת? מה הרבי ייתן לי הצעה? לאיזה כיוון ללכת? לעשות פרסומת הכי גדולה, כן. והפרסומת היא נכלל על דבר הטבע, כשמיות, שהייתי בשביל אלה המתיישבות בסופר, על שיש עיר בהם כל הנוכחיות, רוחניות שצריכים בארץ הקודש במיוחד. כן, ואם אפשר לבקש את הרבי ברכה לאנשים שנתתי, אני מייצג את האנשים שביקשו ממני. יש אישה שבן שלה נהרג ביריות של הצבא, ומישהו אחר שחולה, הייתי מבקש ברכת הרבי. יש שם איזה 15 בקשות של התושבים. רשומים השמות. יש, כל השמות רשומים שם, נתתי את כולם. זה בשביל כל השומים ברשימה, ויש גבולה ניכר שתהיה לנו בשורות טובות בקשיות שברוחניות גם לאחר. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה.